מה קורה? היום יש לי כאן מישהי מאוד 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 מרגשת. היום אנחנו הולכים לעשות משהו סופר כיפי ביחד, כי אנחנו תקועים בבית בגלל קורונה. מה אנחנו נעשה היום בגלל שאנחנו תקועים בבית? לנקות את הבית. איזה כיף לנקות את הבית. מי הכי טובה בעולם בלנקות? אני. היום את תצטרכי להוכיח לי. מה הדבר הראשון שעושים כשמנקים את הבית? מסדרים אותו. נכון, דבר ראשון צריך לסדר אותו, לשים את כל הדברים במקום, כדי שנוכל באמת לנקות. אבל, מה עם הכיסאות? איך ננקה מתחת לכיסאות? איך ננקה באמת מתחת לכיסאות? נשים אותם על השולחן. כל הכבוד. גם את אלה שמנקים בחוץ. אנחנו לא ננקה אותו בחוץ היום, זה קצת יותר מדי משימה בשבילנו. אין לנו גם הרבה זמן, כי אנחנו צריכים לעשות את זה לפני שעמנואל צריך לישון צהריים. טוב? אז יאללה. זה נראה מפולקן בטירוף. זה בסדר, את יודעת למה? כי אנחנו מנקים את הבית. וכשמנקים את הבית, צריך להיראות מבולגנים בטירוף. למה? למה? זה חלק מהחוק. תראי לכולם את השרירים החזקים שלך ואיך ננקה את הבית. יאללה, let's go! אז הדבר הראשון שצריך לעשות זה לסדר, נכון? נכון. אז כל הדברים האלה צריך לתלות. ויש כאן כביסה שקיפלתי אתמול בלילה שצריך לשים את הכל במקום. שגם אני התבאתי. סידרנו, נכון? סידרנו מלא. עכשיו יש לי עוד משימה מיוחדת בשבילך. את הולכת למלא את כל אלה בתוך הארון. יאללה, בואי! ייי! ייי, איזה כיף! אנחנו צריכים לסדר פה, בואו נוציא מפה את אלה. זה כשהיא הייתה תינוקת. אולי נשמור את זה לתינוק הבא. את חושבת שיהיה לנו עוד תינוק? כן. למה את חושבת? לא יודעת. את רוצה עוד תינוק? אני רוצה. מה? אבל את אמרת פה מזמן שאת חושבת שארבעה ילדים זה מספיק. עכשיו זה מספיק לי עוד אחד. עוד אחד? מה היית רוצה עוד בן או בת? בן! חומר באמבטיה וקצת באמבטיה של סופיה, לא יותר מדי כי אני לא אוהבת להשתמש בהרבה חומרים. ומתחילים לשפשף. איך הזווית הזו? יפה? מה? מה? את לא שומעת אותי בגלל האוזניות שלך. לא. מה שאת יכולה לעשות זה לקחת את זה, את יכולה לקחת את השטיח? לשטיח. זה? ושימי אותו בחדר כביסה, כי אנחנו נכבס אותו גם. כי הוא מוכלח בטירוף. נכון, תודה. איו! פיפי! שמים כזה חומר. אבל זה צריך כפפות, לא? כן. נשים גם קצת ככה. אני רוצה לעשות. את מוכנה, ליה? לכפפות קטניות וחמודות. את מוכנה? יופי, מעולה. יש לי אחד. גם אחד הלך לבית שלכם. הנה. עכשיו את תשים את הכפפות שלה. עכשיו אני אשים את הכפפות שלי. שים את זה. מה זה? אני יכולה להשתמש בשני. ו... מתחילים? יאללה, תתחילי לנחות ככה. טוב, טוב. אוקיי. אוקיי? נראה לי עליתי פה על משהו. כל הכבוד, ביה, תמשיכי. Gonna take it, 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 gonna take it
מחמם ומבריק. סיימנו את החדר הזה. את יודעת מה שכחנו לעשות? שכחנו לעשות שזה מאוד מאוד חשוב. זה לקחת את המגבות שלכם ולחבש אותם. ועכשיו... הולכים לחדר של אימא! איזה כיף, איזה תחושה כיפית, ליה? רגע, ליה, קחי את המגבות ושימי בחדר תפיסה. זה יותר גדול ממנה. יאללה, עכשיו עוברים לאמבטיה של אימא. אז מן הסתם לא הכל ליה יכולה לעשות בעצמה, אבל כל מה שאפשר לתת להם לעשות, תנו להם לעשות. הם נהנים, זה ממלא את היום. הבית יהיה נקי, אני חושבת שזה לגמרי win-win situation. כמה היא נהנית מלשאוב, זה... היא בטוח נהנית יותר ממני. תאמינו מה קרה. באמצע הניקיונות, איך שסיימנו את השירותים שלנו, קיבלתי טלפון שדחוף אני צריכה לעזוב את הכל ולהגיע לראשון. אתם יודעים שאנחנו מלא זמן היינו צריכים לשדרג לרכב עם 7 מקומות, כי אנחנו כבר 5 אנשים, 6 אנשים במשפחה. עשינו חיפושים מלא מלא בשוק, ראיתם אותנו בוולוגים הולכים ובודקים ורואים מכוניות, ובסוף החלטנו על הוולבו כמו שיש לנו, פשוט הגדול יותר. במקום ה-XC60, ה-XC90. הזמנו אותו מזמן, זאת אומרת, עשינו את העברה של התשלום וכולי, וכאילו חיכינו שיכינו לנו את הרכב, ואתם יודעים, זה לוקח זמן. בקיצור, קיבלתי טלפון באמצע הניקיונות עם הידיים מלאות בחומרים, דחוף אני צריכה להגיע לוולבו בראשון. בגלל הקורונה הולכים לסגור כנראה את וולבו לחודש הקרוב, והרכב כבר מוכן, ואם אני לא אבוא עכשיו אני לא אקבל אותו. אז אני באתי מצוידת, מסכה, כפפות, וכמובן טונה של אלכוג'ל. טוב, אז אני בתוך המקום של כל הרכבים של וולבו. הנה, אתם רואים, יש פה דגל. ואני עכשיו נפרדת מהאוטו שכל כך אהבתי במשך שנה וחצי, ולא חשבתי שאני אחליף אותו כל כך מהר. ביי, וולבו. הנה האוטו החדש שלי מגיע. איזה יפה הוא. איזה חתיכי. יואו, איך אני מתרגשת. אני באוטו החדש שלי. אנחנו נרוץ חזרה הביתה. ובהזדמנות אני אצלם לכם סיור האוטו החדש או משהו כזה, כי הוא פשוט לא קיבל את הכבוד שמגיע לו עם כל הקורונה הזה. וחזרה בבית, ואני ממשיכה עם הקיפולים של הכביסות. זהו, הילדים כבר נטשו אותי, הם נטשו אותי לטלוויזיה, לא מעוניינים לעזור לי יותר. אבל הכל טוב, העיקר באמת הצלחתי לבדר את ליה קצת. אבל ממש רציתי שתעזור לי לקפל, רוצה לעזור לי לקפל? קח את זה, את זה. לא! לא?